יש שקרים, יש שקרים גדולים, ויש סטטיסטיקה. שלום וערב טוב, וברוכים הבאים להרצאה הקטנה בשביל 5 נקודות בונוס בקורס במרכז שילוב גוף נפש ברוח בשיטות מחקר. שמי דותן ירדן, ואני שמח להיות איתכם. היום אנחנו מדברים על איך להסתכל על אינפורמציה ולדעת מה לחשוב על זה. זה הרבה תוכן, ואנחנו רק מדברים על משהו קטן בתוך שיחה הרבה יותר גדולה. אני ממליץ לפתוח גוגל או יוטיוב ולראות סרטונים על זה, לא רק אם רוצים להיות מקצועיים באיזשהו תחום, אבל גם אם רוצים פשוט לדעת על העולם שסביבנו. כל מי שרוצה ללכת לבחירות, למשל, צריך לדעת איך לבחור בין האנשים, וכל בן אדם שרוצה להיות חבר כנסת למשל, הוא מספר סיפור, והרבה אנשים מספרים סיפור עם מספרים, ומשתמשים במספרים האלה ככלים לספר את הסיפור שלהם. ואפשר לקחת מספרים מסוימים ולספר 2 סיפורים שונים. אז זה מאוד חשוב לדעת להסתכל על המספרים בעצמנו ולהבין מה באמת קורה. אז יש לנו הזדמנות פה להסתכל על כמה מספרים ולחשוב ביחד מה הם אומרים. אז בואו נסתכל על מספרים. אני לא בטוח אם אתם באמת יכולים לראות את זה. אצלי במוסך זה מופיע הפוך, אבל יכול להיות שהכל יתהפך כשאתם מסתכלים על זה. בואו נראה. בגלל שאני לא יודע, אני אסביר מה כתוב פה. אז יש לנו פה למעלה, אני קצת מסתבך לפעמים עם העברית כי אני עולה חדש, אם אתם לא שומעים, אבל נשתדל. פה יש לנו 2 אופציות. או שמישהו היה בתאונת דרכים, או שהוא לא היה בתאונת דרכים. פה יש לנו את החלק של בני 18 עד 24, ופה יש אנשים מעל גיל 24. אז אם אנחנו הולכים ככה, יש במרובע הזאתי אנשים בין 18 ל-24 שהיו בתאונת דרכים, וכתוב 40. ופה יש אנשים בין 18 ל-24 שלא היו, וכתוב 10. פה יש אנשים שהם בגיל 24 או מעל, בעצם מעל, זה קצת מבלבל. כנראה שאנשים בין 24 הם בשני הדברים, אז זה גם לא חקירה טובה. קיצור, זה 24 ומעלה, 10 אנשים היו בתאונת דרכים, ו40 אנשים לא היו בתאונת דרכים. אז מה אנחנו יכולים לגלות פה? קודם כל, אם אנחנו לוקחים את כל המספרים האלה, שמים אותם ביחד, זה 100 אנשים
שהיו בחקירה הזאת. 50 בגיל 18 עד 24 ו50 יותר מבוגרים. ואנחנו יכולים לראות מי האנשים שהיו בתאונת דרכים. 40 הם מהקבוצה הצעירה ו10 מהקבוצה המבוגרת. מהאנשים שהם לא היו בתאונת דרכים, 10 הם מהקבוצה הצעירה ו40 מהקבוצה המבוגרת. אז מה שאנחנו יכולים לראות זה בעצם שהרבה יותר מהאנשים שהיו בתאונות דרכים הם מהצעירים, והרבה פחות מהמבוגרים. וגם רוב האנשים, רוב הצעירים היו בתאונה, ורוב המבוגרים לא היו בתאונה. למה זה חשוב? נגיד אני עובד בחברת ביטוח, ואני רוצה לדעת איך להשקיע את הכסף, מה הסכנה שאני לוקח אם אני מבטח את הצעירים, זה יותר גדול. אז זה הגיוני לבקש יותר כסף כל חודש מהביטוח, כי זה סכנה יותר גדולה. זה למשל, אם נלך לבית משפט או משהו, ומישהו יגיד, זה לא פייר שאתם מבקשים יותר כסף מהצעירים, אנחנו יכולים להביא דבר כזה, ולהגיד, בעצם המספרים עובדים איתנו. בואו נסתכל על משהו אחר, כי זה יכול להסתבך. זה דוגמה מאוד פשוטה וברורה, אבל זה לא תמיד ככה בחיים שלנו הטובים. אוקיי, בואו נסתכל שוב. הכל בצד הזה אותו דבר, וגם בצד הזה אותו דבר, אבל המספרים שונים. בואו נגיד שזה חקירה אחרת, אוקיי? כל המספרים פה נראה לי לא אמיתיים. אבל בשביל הדוגמה, בואו ניכנס. מי האנשים שהיו בתאונה? 450 היו מהקבוצה הצעירה. מהאנשים שהיו בתאונה, רק 225 היו מהקבוצה המבוגרת יותר. מה זה אומר לי? שאם אני צעיר, יש סיכוי פי 2 שאני אהיה בתאונת דרכים. נכון? לא. בואו נסתכל שוב. אם אני מסתכל רק על המספרים האלו, אז אני יכול לצאת מהשיחה עם ההבנה של מה שבדיוק אמרתי, שצעירים יש סיכוי פי 2 יותר גבוה שהם יהיו בתאונת דרכים. אבל אם אני מסתכל פה, אני רואה מהאנשים שלא היו בתאונת דרכים, 50 היו מהקבוצה הצעירה ו25 היו מהקבוצה היותר מבוגרת. זה מעניין. ואז אני סופר את כל המספרים פה ואני רואה, פשוט היו פי 2 יותר אנשים מהקבוצה הצעירה. אז אנחנו צריכים לחשוב על, שכחתי את המילה עכשיו, על האחוזים. כי בעצם פה זה 90% מהאנשים מהקבוצה הצעירה, וגם פה 90%, פה 10% וגם פה 10%. אז בעצם מה שאמרתי לפני זה בהחלט לא נכון. אז תחשבו, תסתכלו לא רק על המספרים, אבל גם על האומנות
שהאחיינית שלי עשתה. מחר יוצאים לגלידה. שיהיה לכולם חג שמח, ושנחזיר אותם הביתה כבר.